לפני שנראה טבלה מעניינת ואקטואלית, נראה את דברי חבר הכנסת גפני, שאומר כי לתחלואה הגבוהה נגיף הקורונה החלה עם הקמת הממשלה החדשה. הסיבה לכך נוסף בפגיעה של הממשלה החדשה בנושא דת ומדינה. דבר ידוע שפוגעים בתורה, בקדושה, בסדר וטהרה. אז דינים גדולים מתחזקים נגד ישראל. כאן פשוט לא יומן. מה שאתם רואים פה, הכל מופיע בספר אחד דברים, שלפי גם לוינה כנגד האלף שלנו, בפרק אחד, י"ז, וכמה פסוקים בפרק, כן? מ-A עד י"ח, לא יומן. 13 פסוקים. מה מופיע פה? כל התיאור של המצב שלנו היום. אם כן, מדברים פה על שנת תשפ"א, מהשפות ירים אביון. מה מופיע פה? יש לנו ממשל שונא התורה, ברור. ממשל של שמאל, כן, שמאל ידוע, small people, רק חומריות, זה מה שהם רואים. ולא יומן, מופיע פה איזה ממשל ערב רב. בדיוק מה שאומר תיקוני הזוהר. תיקוני הזוהר אומר שלפני ביאת המשיח יהיה שלטון של ערב רב, מה שיש לנו היום. לפיד, בנט, ליברמן, לבן, נבל, כולו הפך לבן. אחד הסימנים לביאת המשיח, כן. הגמרא אומרת, כן, שהמלכות תהפך למינות, מה שיש לנו היום, בלי חרדים בממשלה. זה אחד הסימנים שאנחנו קרובים הערב רב השולטים היום. ממשל שונא את התורה, לא יאומן, מצד שמאל, ברור. וממש הקיום של מה שחזל אומרים, כן, זה הנגע הזה, אבל מה זה מבטיח שלנו עוד משיח, קרובים עוד למשיח. צריך לעשות תשובה, מי יעזור לנו לזה? כנראה ישמעאל יעזרו קצת. רואים כבר איך ישמעאל ישראל בידיים של ישמעאל, כן, מה שמנסור רוצה, מה שבלד, כן, זה גלות ישמעאל היום, זה גם אחד הסימנים שאנחנו בזמן. המפחיד ביותר פה זה מי שקצת מצוי בעניינים של קבלה, יודע, אנחנו מתפללים, הספרדים כתוב אפילו בסידור, הסר מנו יגון והנחה, מי זה הנחה? זה המייללת. כן, זאת היא בעצם הקליפה של התאווה של ישמעאל. נו, וזה מה שהם קורה בדיוק, כן, בגז, גמץ, רעמם, נו, מה הם מתירים היום? ממש עניינים של הריות, של פריצות, ממש ליומן, של המייללת, לא פלא שהמצב כל כך קשה לישראל. אם כן, טבלה מעניינת ביותר מאשרת בעליל את דברי הרב גפני, שיודע מה שאומר כמובן, שהממשל הזה של שונא התורה שיש לנו היום, ממשל של ערב רב, של שמאל, הוא באמת אחד הסימנים שאנחנו קרובים מאוד למשיח, דילוק קטן למשיח, וזה ישמעאל, ישמעאל זה כוח שהתאוות, נו, צריכים הרבה נשים, זאת תהיה מייללת, וזה מה שהיום לצערי נותן להם כוח. לכן משיח זה המנסור הזה, הבעלת מצליחים ממש לקופף את ישראל. כן, זאת גלות ישמעאל. אם כן, זה השנה שלנו מהשפות. נו, אנחנו בהשפות, אבל התקווה הגדולה היא שאם ירצה שם בקרוב, נזכה לביאת משיח במהרה בימינו, ואותו עם כוחות שמאל והערב רב, יסתלקו מן העולם.